אהלן, אהלן ג'מאע, מה העניינים? קודם כל נתחיל ביום הולדת שמח לבחור נחמד, אליאב ממן, מאחל לך מזל טוב, המון עושר ועושר, המון נחת, בריאות, פרנסה טובה והכל. ואני אקנח את זה באיזה ככה, באיזה דבר חמוד. יום אחד אחמד טיבי, ימח שמו וזכרו, נוסע בכביש ככה ורואה בחורה יפה מבקשת טרמפ, עצר לה. איך שהיא עולה לאוטו, אומר לה לאן, אומרת לו לככה וככה, הוא לוקח אותה, פתאום מתעלפת לו. הוא נכנס ללחץ, זה מלחיץ, בחורה, אתה לוקח את הטרמפ, מלחיץ. לקח אותה לבית חולים, בדקו אותה, אומרים לו, תשמע, מזל טוב לך, היא בהיריון. אומר לה, אבל אני לא אבא. פתאום היא מתעוררת, אומרת לו, אתה כן אבא. הוא נכנס ללחץ, זה מלחיץ. אמר להם, אני דורש עכשיו בדיקת DNA. אמרו לו, בסדר. אחרי 5 דקות באו אליו, אמרו לו, תשמע, מהבדיקה של ה-DNA עולה שאתה בכלל עקר מלידה. אתה לא האבא. הוא הרגיש מה זה הקלה, מבסוט. נכנס לאוטו שלו, אומר, ברוך השם, יצאתי מזה, מניע את האוטו, נוסע לכיוון הבית, פתאום הוא חושב, הוא אומר, וואלה, אני עקר מלידה, אני בדרך הביתה, אישה, 3 ילדים, מלחיץ. אז שיהיה עם בשמחות. מר ממן, רק בשמחות, יאללה, ביי. עם ישראל חי, קיים ובועט.